סוואדי קאפ, חברים, והיום בווידאו נדבר על הפרי הזה. מישהו מכיר את הפרי הזה? אם כן, למטה בתגובות תכתבו לי מה אתם חושבים. אני מחכה שנייה. טוב, אז יאללה, פרי הסלה או פרי הנחש? פרי הנחש במקור דרום מזרח אסיה, בדגש אינדונזיה, פרי עונתי. הפרי הזה התאילנדים אוהבים אותו מאוד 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 מאוד, וטובלים אותו בסוכר ומלח, מעין תערובת שכזאת. גם פירות אחרים, אבל גם את פרי הסלה או פרי הנחש. מישהו טעם את הפרי הזה? גם תכתבו לי למטה מה דעתכם הטעם. יש סוגים של יותר מתוקים, יש כאלה קצת חמוצים, בחרנו את המתוק. דרך אגב, בסוף הווידאו יש איזה טיפ, אז תחכו עד סוף הווידאו, בואו נטעם אותו, ובשביל זה צריך את הכפפות האלו, כי הוא קוצני, קצת מזכיר את הקוצים של הדוריאן, רק יותר עדינים. אם לא צפיתם בווידאו של הדוריאן, אז יש קישור בסוף הסרטון לווידאו של הדוריאן. זהו, אז ככה, בואו נפתח את פרי הסלה או פרי הנחש. מה שאני עושה, אני פשוט מקלף את זה בעדינות, תקלו אותה בפנוכו. הפרי מסתתר לו בתוך תחת לקליפה הקצנית הזאת, בום, הנה, זה פרי הסלה או פרי הנחש, כי יש לו כזאת קליפה קוצנית שנדבקת גם. אז בואו ניתן ביס. וואו, חמצמת, בעצם כמו מעין משפחת הדקלים, כמו נגיד תמר, אבל הרבה יותר רך. הטעם מתוק, טעם מאוד מיוחד. אז נקלף עוד אחד, כי זה פשוט היה מתוק וטעים. אני מקווה שאתם יכולים לראות פה. אני אנסה לכוון פה עוד קצת אולי, שתראו, כן. הנה, נקלף את זה. אז הנה. וואי, ממש רך. יש לו גלעין גדול. לאהובי הפירות, תענוג. אז זהו, מקווה שנהנתם בווידאו. הטיפ האחרון שרציתי לתת לכם, זה רצוי לא לאכול המון כאלו, כי הם גורמים לעצירות. אז אני אוכל עוד אחד, אבל אני אשמור את זה להמשך. אם זו פעם ראשונה שלכם, בבקשה, ירשמו לערוץ שלנו. ואם זה לא פעם ראשונה שלכם ואתם רשומים, אז יאללה, לייק ושתפו חברים. ונתראה בווידאו הבא. תודה, ביי.